Thank you. Toda rabba. Professor Uriel Reichman, נשיא ומייסד המרכז הבינתחומי הרצליה, פרופסור בועז גנור, מנכ"ל ומייסד המכון למדיניות נגד טרור, שבתאי שביט, יושב ראש הוועד המנהל של המכון למדיניות נגד טרור, לשעבר ראש המוסד, מנואל ולס, לשעבר ראש ממשלת צרפת, דוקטור סבסטיאן גורקה, לשעבר יועצו הבכיר של נשיא ארצות הברית טראמפ, שמח להיות כאן, לפגוש את הפורום הנכבד הזה כדי לומר מספר דברים. המשימה הראשונה של ראש ממשלת ישראל בביקורו הקרוב בארצות הברית היא לדרוש מנשיא ארצות הברית להקפיא, לשנות או לבטל את הסכם הגרעין עם איראן. הלקח מהמקרה הקוריאני הוא שההידברות ופשרות עם דיקטטורות שחותרות ופועלות להשגת יכולת גרעינית במקום פעולה נחרצת מובילה בסוף לחציית הסף ולשינוי כללי המשחק. היכולת לאיים מונעת פעולת נגד, והמדינות המאוימות דורשות יכולת מקבילה לצורך הרתעה. איראן היא צפון קוריאה החדשה. יש לפעול מולה עכשיו כדי שלא נצטער מחר על מה שלא עשינו אתמול. העולם בהנהגת ארצות הברית והאזור ובראש ובראשונה ישראל חייבים לעשות הכל כדי למנוע מאיראן יכולת גרעינית. המשבר הקוריאני, המציאות הקשה שהתהוותה גם מבחינתן של בעלות בריתה של ארצות הברית, דרום קוריאה ויפן, והדילמות הבלתי אפשריות שהתעוררו, מראות כי אין דרך אחרת אלא להקפיא, לשנות או לבטל את הסכם הגרעין עם איראן, שבמתכונתו הנוכחית הוא מגן למעשה על איראן ומוביל לאיראן גרעינית בעתיד. צריך לחייב את איראן לחתום על הסכם חדש שלא יאפשר לה להתקדם לנשק גרעיני לעולם, כפי שהבטיח הנשיא טראמפ, ושיחסה גם את נושא הטילים וגם את איראן כתומכת טרור. האישור שנתן נשיא ארצות הברית לדרום קוריאה לרכוש נשק במיליארדים ולהסיר את המגבלות מעל ראשי הנפץ הבליסטיים מצייר בבירור את הכיוון אליו יצעד המזרח התיכון ביום שאחרי הפצצה האיראנית. המדינות הסוניות ידרשו להתחמש מול האיום, ואפשרות הזליגה לארגוני טרור חוץ ותת מדינתיים תהיה מוחשית ביותר. בנוסף, לנוכח האיום לישראל ולאזור הגלום בהתבססותה הצבאית של איראן בסוריה, ראש הממשלה צריך לדרוש מהממשל לא לוותר על מעורבותה של ארצות הברית לצד רוסיה בעיצוב עתידה של סוריה, למלא תפקיד אפקטיבי בכל מה שקשור לשמירה על אינטרסי הביטחון הלאומי של ישראל בהסדרים ובמציאות שמתגבשת בזירה, ולא להותיר למעשה את המגרש לאיראן ולשלוחיה. על ממשל להבין שאת המערכה לבלימת איראן באזור צריך לנהל גם בסוריה. שתי התפתחויות המנבאות רעות עומדות לנגד עיניי כאשר אני מדבר איתכם היום. התקדמות איראן לעבר הגרעין והתחזקות איראן בסוריה ובאזור. אף שהם לא בהכרח בבחינת עובדות מוגמרות, אם המגמות שמסתמנות עכשיו יימשכו, עלולים להיבנות בסוריה בשנים הבאות נמל ימי, שדה תעופה ובסיסי צבא איראנים. בעצם הימים האלה מקודמת חתימת הסכם ארוך טווח בין אסד לאיראן שיעגן את נוכחותה הצבאית של איראן בסוריה בדומה להסכם שנחתם בין אסד לרוסים. אני חוזר על העובדה הזאת שהיא בגדר עובדה. בעצם הימים האלה מקודמת חתימת הסכם ארוך טווח בין אסד לאיראן שיעגן את נוכחותה הצבאית של איראן בסוריה בדומה להסכם שנחתם עם רוסיה.
זו המשמעות של התבססות צבאית של איראן בסוריה. אני מדבר על נמל ימי, שדה תעופה, בסיסי צבא, וכמובן עשרות עשרות אלפי אנשי מיליציות שיעיות שמובאות ממדינות שונות כדי להקים גוף דמוי חיזבאללה סורי, שהחיזבאללה עצמו הוא גם כמובן יהיה חלק מכל המערך הזה. הסכנה והאיום על ישראל ולא רק על ישראל, למדינות רבות באזור, ועל טרור וקידום טרור, שזה שם הכנס הזה, המשמעות היא ברורה ביותר. האיראנים עלולים לקדם לסוריה טילים מסוגים שונים, ובסוריה עלולים להתמקם דרך קבע כוח גדול ומצויד היטב של מיליציות שיעיות בהיקף של עשרות אלפי לוחמים אפגנים, פקיסטנים, עיראקים וסורים, שמטרתם לאיים ולהילחם בישראל, לפתוח חזית צפונית מול מדינת ישראל, שמאז הסכם השלום שמנחם בגין הוביל ונחתם ממצרים והסיר סכנת מלחמה קונבנציונלית של מדינות ערב מול ישראל, פינה משאבים, פינה כוחות מהגבול הדרומי, אנחנו עלולים להיקלע בדיוק לחזית צפונית שתחייב אותנו בהקצאת משאבים, בתגבור כוחות, גם בלי שירה כדור אחד או ירה טיל אחד לעבר מדינת ישראל. החיזבאללה יאמן, יפקד על המיליציות השיעיות, יאייש מוצבים לא רחוק מהגבול עם ישראל בצד הסורי של רמת הגולן, וימשיך להגדיל ולדייק את ארסנל הטילים שבידיו בלבנון בסיוע איראן וסוריה. אני כצנחן צעיר, והוזכר כאן השירות בחטיבה 35, אני שירתתי, גייסתי ממש בסוף מלחמת יום כיפור, עשו לנו אימונים מאוד מזורזים, חששו שהמלחמה אולי תתחדש, ואחרי 4 או 5 חודשים עלינו לרמת הגולן במתכונת שישראל הייתה בה אחרי מלחמת יום כיפור, וישבנו בתל שמס. תל שמס מוצב משמעותי ביותר שחולש על הסביבה. לאחר מכן בהסכמי ההפרדה שנחתמו עם סוריה של אסד האבא, ישראל נסוגה לקו הנוכחי, היום בתל שמס יושבים כוחות של חיזבאללה. דרום סוריה, תל שמס, מול רמת הגולן יושבים כוחות של חיזבאללה. כשאנחנו מדברים על זה שאנחנו לא מוכנים לנוכחות ג'יהאדיסטית, טרוריסטית, מול רמת הגולן, הנה דוגמה, זו לא חוליה שמסיירת, זו התבססות, ויש עוד לא מעט נקודות דומות איראניות, חיזבאללהיות שנמצאות שם היום. איראן היא תימנע לפי שעה מלהפר באופן מובהק את הסכם הגרעין שמשחק לידיה בטווח הבינוני והארוך. היא תמשיך לתחזק ולפתח יכולות רלוונטיות בחסות ההסכם ותציב את העולם בפני עובדה מוגמרת בסיומו. למול התחזקותה של איראן, מדינות האזור המאוימות ידרשו לשדרג את יכולותיהן הצבאיות לצורך הרתעה, ולא יוכלו להרשות לעצמם להישאר מאחור, והיה ואיראן תתגרען. אנחנו רואים מה קורה באסיה היום. התפתח מרוץ חימוש אזורי קונבנציונלי ובלתי קונבנציונלי, שגם יגדיל את סכנת הזליגה לארגוני טרור חוץ ותת מדינתיים בעתיד. אסיה, צפון קוריאה, משבר חמור, בואו נשווה את זה למזרח התיכון, הפונדמנטליסטי, הפנאטי, עם מדינות, תתי מדינות, ארגונים חוץ מדינתיים, תתי מדינתיים, בעלי יכולות, איראן עם האידיאולוגיה, של ההתפשטות, של השמדת ישראל, של דחיפת המהפכה השיעית, לא רק מול ישראל, מול סעודיה, מול כל המדינות הסוניות, חתירה תחת המשטרים, היכולת שהיא תספק יכולות לא קונבנציונליות לאותם ארגוני טרור, יכולת שצריך לקחת אותה בחשבון בצורה מאוד משמעותית. ולכן קריאתי מלכתחילה לראש הממשלה בנסיעתו החשובה עכשיו לארצות הברית, לפגישה עם נשיא ארצות הברית, כמובן גם לנאום באום באופן פומבי, להעלות את הנושא הזה
והפעם זה לא נושא שצריך להיות בתוך מחלוקת פוליטית. אין בחירות, אין ויכוח. הממשל האמריקאי זו לא דרישה שתבוא באופן לעומתי בלאו הכי. יש שם מחשבות. הגישה היא שההסכם הוא הסכם גרוע. אמר הנשיא טראמפ, זה אחד ההסכמים הגרועים ביותר שנחתמו אי פעם. ונוכח מה שקורה בצפון קוריאה, מי שלא חושב ולא בודק ולא מעדכן, הוא לא קורא נכון את המציאות. ואני מדבר על העולם ואני מדבר על מדינת ישראל. כי בעתיד חילוקי דעות, מאבקי כוח, תחרות על השפעה בין המעצמות, הכרה במגבלות הכוח והעדפה במערב לכוח רך, כמו גם שיקולים כלכליים, וכן רתיעה מפתיחת הסכם הגרעין עם איראן, וחשש מכושר ההיזק של איראן ושלוחיה באזור, ימנעו פעולה בינלאומית אפקטיבית לעצירתה. המשמעות מבחינת ישראל והדילמות שלהן אנחנו ניקלע כבר בזמן הקרוב, בכל מה שקשור לסוריה וללבנון, יהיו מורכבות וקשות ביותר. אני אומר את זה כחבר ממשלה, כחבר בקבינט וכשר לענייני מודיעין. ישראל חייבת לשמור על הקווים האדומים ביחד לסוריה, מניעת חימוש החיזבאללה בנשק מתקדם ומדויק, מניעת היווצרות חדית ג'יהאדיסטית בדרום סוריה מול רמת הגולן שדיברתי על מקצתה, וזאת בנוסף לקידום המדיניות למניעת התבססות צבאית של איראן בסוריה ומניעת מסדרון יבשתי בין טהרן וביירות, כאשר ביחד לשתי המטרות האחרונות, מלבד יכולותינו שהן קיימות, ישראל היא המדינה החזקה ביותר באזור, והיא חייבת שהעובדה הזאת גם תהיה ברורה כשהיא מגינה על האינטרסים שלה, אבל בשתי המטרות האחרונות יש לארצות הברית, בעל בריתנו בראש ובראשונה, משקל מיוחד ביכולת לקדם אותם, אם זה בסוריה, אם זה בדרך לסוריה, אם זה בעניין המסדרון, ואם בכל המגעים עם רוסיה, אנחנו מדברים גם עם רוסיה, אבל לא רוסיה היא בת הברית המרכזית שלנו, אנחנו בהחלט השיחות חשובות, מניעת חיכוך, דברים מאוד חשובים, אבל בת הברית היא ארצות הברית, מנהיגת העולם החופשי שאנחנו חלק ממנו, זו ארצות הברית, זו שצריכה להנהיג את המאבק בטרור, לא כשהוא כבר בא לידי ביטוי בחוליה אחת או בודד אחד, שלגם דברים מאוד קשים ומשמעותיים, שמבצע כבר את הפיגוע, אלא שנמנית כאן מערכת שלמה, תומכת טרור קונבנציונלי, ולצערי גם לא קונבנציונלי, ואני מדבר על פחות מ-10 שנים. אנחנו נמצאים בצומת דרכים, בין היום שלפני ליום שאחרי שחרור מוסול בעיראק ורקה בסוריה מידי דאעש. איום הפיגועים בהשראת דאעש ובהכוונתו ברחבי העולם נמשך, ומחוזותיו מצפון אפריקה ועד מזרח אסיה, כולל בסיני ורמת הגולן, ממשיכים להתקיים, אך הארגון מצוי בנסיגה באזורי הליבה הגיאוגרפיים בסוריה ובעיראק. האזור עומד בסימן ירידתו של דאעש ועלייתה של איראן. התחזקות איראן ושלוחיה בסוריה ובאזור מהווה כיום את ההתפתחות האסטרטגית המסוכנת והמאיימת ביותר. ארצות הברית והקואליציה הבינלאומית צריכות לעדכן כעת את סדר העדיפות שלהם ולהתמקד בבלימתה של איראן באזור, במניעת התבססות איראן בסוריה, בהפסקת הסיוע שלה לארגוני הטרור בדגש על חיזבאללה ובעצירת תוכניות הגרעין והטילים האיראנים. גם מערכת הביטחון הישראלית צריכה לשנות ולעדכן את סדר העדיפות שלה ואת התוכניות שלה בהתאם. כשנחתם הסכם הגרעין עם איראן, מבחינת עובדה מוגמרת, מערכת הביטחון מבחינתה ראתה מרווח של מספר שנים, של הסרת איומים מסוג מסוים וריכוז מאמץ לכיוונים אחרים. מה שקורה כאן עכשיו באזור, מה שקורה באסיה, כל ההבנה והתבונה מחייבים היערכות, הבנה של ריכוז וקביעת סדר עדיפות אמיתי חדש מול איומים אמיתיים, ואנחנו נמצאים שם מבחינה מעשית, אבל חייבים גם לערך בכל ההיבטים עד כדי התרשים, התקציבים וכל שאר הדברים שנקבעו וצריך לעדכן את היעדים שלהם.
אנחנו, איראן היא מקדמת את איום הטרור הקונבנציונלי בלבנון, בסוריה, בעיראק, בתימן, במקומות נוספים, ומגביר כאמור, היא מייצרת תשתית טרור בלתי קונבנציונלי, תת מדינתי. קהל נכבד, אם אנחנו נמשיך בדרך שאנחנו הולכים בה, התרחיש החמור יתממש. בכל מה שקשור לאיראן בסוריה, ובכל מה שקשור להתגרענותה של איראן. העמדה הנוקשה של הממשל הנוכחי והמחוקקים האמריקאים כלפי איראן, עמדתו הביקורתית כאמור של הנשיא טראמפ לגבי הסכם הגרעין, המשבר הקוריאני והלקחים המתחייבים ממנו גם בכל מה שקשור לאיראן, ירידת דאעש בסוריה ועיראק, הראייה המשותפת לנו ולמדינות הסוניות והקשרים שהולכים ומתהדקים גם בעצם הימים האלה עם אותן מדינות וכל מה שקשור לאיומי איראן ושלוחיה באזור, כל הדברים האלה עשויים לייצר כעת הזדמנות שאנחנו חייבים לנצל אותה. אנחנו צריכים להציג את הדברים בחדות, לצאת עם אמירה ברורה פנימה והחוצה, עם רמה של בהירות מוסרית ועם תוכניות מעשיות, לפעול בנחישות מול וביחד עם ארצות הברית, מול וביחד עם הקהילה הבינלאומית ועם מדינות באזור, כמו שהדגשתי, כדי למנוע את התגרענות איראן ואת התבססות איראן במרחב. ביקורו הקרוב של ראש הממשלה בארצות הברית כאמור הוא קריטי בהקשר הזה, כפי שאמרתי גם בתחילת הדברים, ואני מאחל ומקווה שאכן ברוח הדברים האלה גם יועבר המסר וגם תיווצר התשתית לשיתוף פעולה עם ארצות הברית כדי לקדם ולהשיג את המטרות שציינתי באזור. תודה רבה לכם ובהצלחה.